תחנת השידור הויזואלית של בית הספר לתקשורת. שידורי כל אחר. להתחבר מזווית אחרת. דמיינו לכם שאתם במקום פסטורלי, בארץ לעולם לא, של פיטר פן. איזה כיף, הכל ירוק, רגוע, איטי. השפה שכולם מדברים מסביבכם עושה לכם חשק לרקוד. בקיצור, חיים את החלום. אבל באיזשהו שלב המציאות נושכת, דופקת בדלת וקוראת לכם לחזור. פתאום אתם מוצאים את עצמכם על מטוס בדרך הביתה עם ים של תחושות מעורבות. מצד אחד, איזה כיף, חומוס, כמה זמן לא אכלנו חומוס. מצד שני, יואו, חוזרים הביתה ועדיין בפנים, אתם שואלים את עצמכם, מה עושים עכשיו? ואז מתחיל סבב מוזר שכולם מבקשים לשמוע חוויות ואתם כבר ישר נזכרים במרגריטה ששתיתם בחוף, בחג המתים שחגגתם עם המקומיים בדרום אמריקה, ואיך אפשר שלא? אל קרולינה אדומת השיער, קרולינה חיים שני. אבל במקום זאת, כל מה שיוצא לכם מהפה זה איזה גמגום לא ברור. חצי ספרדית, חצי עברית, חצאי סיפורים. אפילו יש כמה שהמצאתם, כי איך אפשר לתאר בכמה משפטים את ארץ לעולם לא, שבה הייתם הקינג. הם לא מבינים אתכם, לא ההורים, לא החברים, גם לא השכנים, ששואלים את עצמם, מה ההורים יגידו, מה הבן שלהם יעשה עם עצמו? יש יגידו שאולי התפלפתם. יש יגידו שאתם כבר צריכים לחזור למציאות, כי עד גיל 30 בכל זאת אתם חייבים להספיק תואר, אישה, ילדים, ואם אפשר לספק להורים גם איזה נכד, זה בכלל יהיה מעולה. אבל לכם לא אכפת, כי אתם עדיין עוצמים את העיניים, ואתם בכלל שם ולא פה. רק חושבים איך לחסוך כסף לטיול הבא, כסף שאין לכם, כי הבטחתם לגוטה מברזיל שתוך כמה חודשים ואתם חוזרים. והנה עברו להם כמה חודשים, והצלחתם להקל את כל מה שחוויתם. הצלחתם להבין את משחקי הכוחות, מי נגד מי, מה נגד מה. נרשמתם לתואר, ואפילו הכרתם איזה בחורה נחמדה כזאת, חמודה בפן שלכם. ולאט לאט דרום אמריקה נראית רחוקה, והמציאות ברורה מתמיד. זהו, עכשיו אפשר להגיד שנחתתם. אז הורים, חברים יקרים, תזכרו שהמציאות קיימת תמיד. כל דבר יגיע בקצב שלו. אז עד אז, החיים קצרים, תטיילו, זה קסם שלא יחזור. תאהבו, כי חיים רק פעם אחת, וקחו הכל בצ'יל. תחנת השידור הויזואלית של בית הספר לתקשורת. שידורי כל אחר. להתחבר מזווית אחרת.